בראשות מרנן ורבנן גדולי התורה, בראשם מרן ראש הישיבה שליט"א, אנחנו מכריזים להישאר נאמנים לתורת השם וקיום מצוותיו, לעשות רצונו עבדו בלבב שלם. לשם כך עלו אבותינו והתקבצו לארץ ישראל מכל הגולה כולה, ואנחנו מתפללים להשם יתברך שכל עם ישראל יבינו את מעלת וחובת לימוד וקיום התורה. אנחנו מתנגדים לכל גיוס שהוא, ואיננו מסכימים לחוק שיכלול מכסות ויעדים. כמו כן, אנחנו מביעים דעתנו שאין להתגייס לכל מסלול שהוא, כולל חשמונאים, קודקוד וכדומה, ומוחים בכל מי שנכנס למשא ומתן בעניין חמור זה, שחס ושלום יכול לקעקע את כל עולם התורה. אנחנו מבקשים לשחרר באופן מיידי את כל הנמצאים במאסר על שלא יתגייסו. לא ייתכן שבארץ ישראל אליה התקבצנו ללמוד תורה ולקיים מצוות יכניסו לכלא את מי שרוצה ללמוד תורה. כפי שכבר אמרו גדולי הדור הקודמים, ובראשם מרן מנכ"ל רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, לא יהין אף בחור אף שאינו במסגרת לימודים להתגייס לשום מסלול בצבא. על הממשלה לדעת שלא יועילו כל הסנקציות למיניהן. עם ישראל לדורותיו מסרו נפשם בכדי לקיים את התורה ומצוותיה. בחורי הישיבות וכל הנאמנים לתורה ומצוות יחרפו נפשם עד שתוסר חרפה זו מעליהם. מצפים אנחנו בקרוב לביאת משיח צדקנו ובניין בית מקדשנו ותפארתנו בקרוב, ועושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, אמן. במעמד הגדול הזה נזכה לשמוע דברי חוצבי להבות מפי מרן ראש הישיבה גדול הדור שליט"א. בכבוד. מוריי ורבותיי, כבוד הרבנים הגאונים, רב הקדוש, אני השליח. מבקשים מכל מי שעומד על הבניינים שירדו הרגע מהבניינים, זו סכנת נפשות. מוריי ורבותיי, אנחנו עם ישראל. מה זה נקרא עם ישראל, רבותיי? מה שכותבים בדף זה נקרא ישראל? מוריי ורבותיי, לנו יש היסטוריה. אנחנו היינו עבדים במצרים, יצאנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא בחר בנו ונתן לנו את התורה הקדושה.
אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, והבאתם את התורה. אנחנו משועבדים לתורה הקדושה, זהו עם ישראל. אנחנו נבחרנו על ידי התורה הקדושה, ואת התורה הקדושה ניתנה על ידי אש, על ידי כל עם ישראל, כל העולם היה שותק וקיבלנו את התורה הקדושה. וחייבים אנחנו להיות משועבדים לתורה. לתורה אנחנו קוראים בקריאת שמע, והיה אם שמורה תשמעו אל מצוותיי ותתאים את עשיכם בעיתו. יש לנו כל ההבטחות, ישמרו לכם במצפה לבבכם. ואנחנו קוראים בקריאת שמע כל היום, איך נבטא את ליבנו פה בזמן שהתורה אומרת, התורה הקדושה שאסור לבטל תורה עם שום אופן של העולם. יחיה חיינו לאורך ימינו, איך אפשר לבטל התורה? איך אפשר לנו ישראל בשם מה נקראים מדינת ישראל? שיקראו אותנו במכתב, במודעה ישראל. ישראל קיבלו תורה מהשמיים ואנחנו משועבדים לתורה, אחרת זה לא ישראל, לא יקראו תורה מדינת ישראל, לא ולא. מדינת ישראל משועבדת לתורה הקדושה, זה קיבוץ ישראל, זה לא ישראל, זה לא ישראל בהחלט. מי שחולק הזו, כולה בארץ, אנחנו קיבלנו את התורה הקדושה, משועבדים לתורה, וזהו ישראל. כן, מוריי רבותיי, חלילה לעשות דבר שהוא לא נקרא ישראל. מי שעושה את זה הוא לא ישראל, הוא לא מדינת ישראל, זה מדינת ישראל, אלא מדינת ישראל משועבדת את התורה הקדושה. התורה הקדושה ניתנה לנו, אנחנו עבדים אליה. התורה אומרת, אז לא פיתות, אז לא יראה לך הדבר, אפשר מאחריך. איך אפשר ללכת בצבא ששומעת ריסות? אפשר מאחריך, השכינה לא תהיה, איך אפשר להצליח? תוריי רבותיי, הכנס הזה, אצלי קידוש השם, אנחנו כל ישראל, גם מי שלא נמצא, כולם מאמינים שאנחנו משועבדים לתורה. מה נעשה? שהאנשים האלה, נגיד עליהם הזכות שהם אנשים שעשו רתח, אנשים שניסו, תינוק שניסה, לא יודעים בכלל איך התורה, לא היו אומרים את זה. אדרבה תהיה חיינו לאורך ימינו, ובהם נגיע יומם בלילה. על ידי התורה היא שמצילה אותם. ואם היו רוצים באמת להשקיט את המלחמה, היו צריכים להגיד ההפך, שכולם הישיבות, אנחנו יודעים בתורה הקדושה, ובתורה הקדושה כתוב, מה יעשה האדם וינצל מחלו של השגיאה? לעשות בתורה. מה פירוש לעשות בתורה? הישיבות נקרא עסק התורה, הם לא לומדים תורה. היה להם שכל, הם היו קצת מתונה, הם לא היו תינוק שנשבע, היו אומרים כולם לישיבות, לא כולם לצבא, אלא כולם לישיבות. ואז הייתה שעה, היה משיח תקדומיה, היה משיח תקדומיה, אבל הם בורים בעמי הארץ, הם לא עשיתי תינוק שנשבע, אבל נגיד להם, אז לבלב את התורה, אנחנו מאמינים ביניהם מאמינים, ואנחנו אלה לומדים תורה ועוסקים בתורה, וכל התורה שלה עלינו. וחלילה וחס לפגוע בתורה, חלילה וחס, אוי לכם ולכם, מי יכול לעשות את התורה? מה לעם ישראל? עם ישראל זה תורה, עם ישראל לא בכלל, אין תורה לא בכלל, עם ישראל, אין לא ראה אותה, אני לעשות, שזכות הכנס הזה, שכולם מתפרעים, ולא תפשתם ונשמרתם לנפשי ישראל. שהחזיר של תשובה, את כולם לעשות את התורה, לבוא משיח צדקאי, תקף ומילה. אם היו רוצים לעשות, אם רוצים לעשות הצלחה, היו אומרים כולם ישיבות, וזה רבותינו אמרו, מה יעשה האדם וינצל מחלו של משיח? לא של משיח לא כתוב בגמרא, אבל מה יעשה? יעסוק בתורה. היה צריך להיות חוק, כולם ישיבות,
ואז היה גאולה שלמה, וגם בעזרת השם, שכולם יחזרו בתשובה, בזכות הכניסה הזאת, נעלה לחלום, אפס כתב סיפור, חשוב שמח, שעושים בתורה ומתעסקים, יבורכו כל האנשים שנמצאים פה, וכל המרגינים, וכל הרבנים, זכותם יגן עלינו, לעבוד את השם יתברך, ונזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן. אמן ואמן, חזק וברוך. לאחר דברי חוצבי להבות של מרן ראש הישיבה שזעק מנהמת ליבו, נשמע את דברי קודש הגאון הגדול המקובל רבי בניהו שמואלי שליט"א ראש ישיבת המקובלים נהר שלום וכבוד. כבר שמענו את הדברים חוצבי הלהבות של מורנו ורבנו, גדול דורנו, אשר יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. והבנו מהרב שאין לנו, כמו שכתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים, בשביל התורה שנקרא ראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אין לנו אלא את דברי התורה הזאת, כמו שאמר הרב. אין הגיוס הוא לישיבות הקדושות, הגיוס הוא אך ורק לשבת וללמוד תורה. אין יעדים, אין בעיות, אין דברים אחרים, אין תנאים, אין תנאים, רק יושבים ועוסקים בתורה כמו שאומר מורנו ורבנו. בעזרת השם, השם מקים שחיטה ועבודה על ידי לימוד התורה, בעזרת האל ומשועתו, הקיום העולם, אם לא בביתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, כמו שיש לאדם נשמה, אם הנשמה פורחת, שמים אותו באדמה, גם העולם יש לו נשמה, הנשמה של העולם זה התורה, לא צבא, התורה, אך ורק התורה היא מעמידה את העולם, היא מצילה אותנו, היא מדריכה אותנו, בחרתה בחיים זה התורה, כך לימד אותנו מורנו ורבנו, מרנן ורבנן, וכך נעשה בעזרתו ומשועתו, השכל, בשכל ככם, ואתם הולכים את דרכי רבותינו. שניתן כוח למראה וברך את כל העוסקים במלאכת העצרת הקדושה הזאת. איזה קידוש השם, אשריכם ושחלקכם, תמיד יקדש של שמיים ורבים, ומזה יצא דברים גדולים, שכל בני הישיבות ימשיכו במלך לעסוק בתורה. וכמו שעשה חזקיהו המלך, הוא אמר, כל תקציב הצבא ללכת לישיבות, כך צריך לעשות. התקציב האמיתי זה לישיבות, זה לא לצבא, זה הצבא האמיתי, זה הצבא הרוחני. שהוא יעזור, שנזכה לגאולה שלמה וישועה גדולה בביאת משיח צדקנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. הבנו היטב